קפה שחור מראה לה את היד אומרת לי אתה נחמד תשים עשירייה בצד איזה שיר, איזה שיר יגאל? כן מה העניינים? יורם שלומך? אנחנו מדברים הרבה בזמן האחרון נמשיך לדבר הרבה, לא רק בזמן האחרון, כל הזמן. סימן שגם אתה עושה וגם אני עושה. אמת. ועשייה פירושה חיים, וחיים זה טוב, אנחנו בעד. מה קורה? בסדר, חכה, יש לי צמרמורת, אין לי לשבוע קצת. תמיד כשאני עומד כבר לעזור לקחת את זה אקסטרים, הוצאת אלבום, אה? עוד לא יצא אלבום, זה הסינגל הראשון. יצא אלבום. אלבום יצא, אנחנו נשיק אותו בשני, באוגוסט, בזאפה תל אביב. איזה יום זה יוצא? יום שישי. שישי. צהריים כזה או ערב? ערב, ערב. אתה מגיע? אם תשמעו לי כרטיס, אני מוכן לוותר על הקידוש אפילו. לא, כאילו, אני אעשה מוקדם. אם לא יהיה מקום, אני אשים עליך גיטרה, אתה עמוד לידי על הבמה. די, אני מובך. סיכמנו? אני מובך. אני מובך. לא, אתה מבין שאתה כאילו, מבחינתי אתה גיבור, זה לא... כבר אמרתי לך את זה פעם כשראיינתי אותך, זה... אתה אומר לי עכשיו, תשים גיטרה על הבמה, אז אתה מפה... איך אמרתי לילדה שלי הקטנה, היא עשתה איזה עבודה בבית הספר של שלטים, שיילי, יש לי ילדה משהו טוב, אין לי מושג איך היא יצאה ככה. והיא עשתה כזה שלט, כתוב עליו דוקטור שיילי סוויסה. אז אמרתי לה, ביום שזה יקרה, אני סוגר את הבסטה. ומה תהיה המזכירה שלה? לא, לא, מבחינתי כאילו אני סיימתי את ענייניי בעולם הזה. סתם, סתם קשקוש, אה? כן. נו, יש נחת כאילו מההוצאה של הדיסק הזה בכל זאת, זה איזשהו סיבוב הופעות מאוד מאוד מוצלח שהיה. לא היה, הוא בעיצומו. עדיין. אנחנו, אני מאוד מורגש, גם כי זה פעם ראשונה, כמה זה נשמע מפתיע, אני מקליט את אלבום של הופעה חיה. ולא ידעתי שזה כרוך בכל כך, בכל כך הרבה עבודה ומיקסים ומקלט משלוש הופעות והתברברנו באולפנים הרבה זמן ואני מרוגש כי גם כי האלבום הזה הוא אחר, הוא אחר, כל המופע הזה הוא אחר כי הפגישה שלי עם בחור בשם יונתן פריג' שהוא הגיטריסט שלי במופע הייתה משהו שיונתן קורא לזה, לא, זה שום דבר לא מקרי. הבחור הזה, בחור מאוד צעיר, פשוט הצליח לתרגם אותי עם פרשנויות שלקחו אותי לכל מיני מקומות די נועזים, הייתי אומר. ואני מאוד מרוגש מהמופע ומהאלבום, וחוויה שלא ציפיתי לה, היא פתאום הגיעה. והאוברוולמינג הזה עושה לי כמובן מאוד טוב. כן, זה יפה לקחת את כל השירים שכולנו מכירים ואוהבים ובטח כבר יודעים את רובם בעל פה. לא, אבל אני אגיד לך, הקטע המפתיע במופע זה שדווקא חוץ מהקלאסיקות כמו ברטה וסיוון, נעשה לנו חג, בגלל הסיפור שקרה לי לפני שנתיים,
החלטתי לקחת, אני אשמח את הסיפור קודם, סיפור די מצחיק. ירדתי יום אחד מהבית ואני רואה פתאום איזה ילד עם כובע משחק לי בדואר. אני אומר, ילד, מה אתה עושה? הוא מרים את הראש, אני אומר, קובי יוס, למה אתה חטאת לי בדואר? אז הוא אומר לי, תשמע, עשיתי קאבר לשיר שכתבת לפני 40 שנה, ונורא בא לי שתשמע אותו, תגיד לי מה אתה חושב. אמרתי, איזה שיר? אני אוהב את כל מה שקובי עוסק, לא צריך לשמוע כמובן. והוא אמר לי, לשיר שכתבת לסרט שקראו לו משפחת צנעני. כן. ואמרתי, וואו, לא זכרתי את זה כל כך. והקשבתי לקאבר, וכל כך התרגשתי, והחלטתי לעשות אותו במופע, ואז פתאום עלו לי עוד כל מיני שירים כאלה שלא שרתי אף פעם, שכתבתי לפני 30 שנה, 40 שנה, 20 שנה. שירים שאולי לא חשבתי שהגיעו לקהל מספיק. ומסתבר שטעיתי. ויונתן פריט, הקיטריסט, לקח את השירים האלה ועשה להם עיבודים חדשים ומדהימים לטעמי. ויש כאלה 18 שירים במופע. זה יופי. נורא מפתיע אותי כל פעם שאני נפגש עם הקהל לראות איך הוא מגיב אליהם. איך מצאת לזה? תוך כדי שאתה מדבר, אני כאן... הנה, שיר שלא חשבתי שאני בחיים לא אשיר אותו. זאת אומרת, לא... הוא נמחק לי השיר הזה, ופתאום הוא קיבל חיים חדשים במופע השיר הזה, ושיר כמו... בוא נראה את המהירות שלך עכשיו. משיר כמו כוכבים לא משקרים, הסרט שרית שכתבתי, שיר כמו פינה שקטה, רוצה הביתה. הכוכבים לא משקרים, לא. אני, את האמת, מצאתי את זה כבר קודם, יש לי בעיה עם הפוקוס עם העיניים. יש לי בריחות כאלה קטנות. הכוכבים, האומרים החברים. זה זה, לא? כן, אז לקח את השיר הזה למקום שדי מזכיר את הפינק פלויד, כמה שנשמע מצליע. אתה יודע מה הקשבתי בקפה אצל ברטה? מעבר לעניין הזה, הדיאלוג הזה עם הקהל המאוד מגניב, שהם כאילו אוף ביט וכל המשחקים האלה, וזה מגניב. אבל... ועשיתי עשיתי לקהל סינגל בעצם. כן. מעבר לזה, השירה שלך היא אחרת. זה נשמע כאילו... אני אגיד לך, אני אקח את זה למטאפורה. זה נשמע כאילו איזה... מישהו שנוהג כבר הרבה מאוד זמן, ככה שמים אותו על איזה רכב כזה, והוא יושב וכאילו אפילו, אתה יודע, לא מתאמץ כזה, ומביא את הסיבובים בול, והוא לא מתאמץ, אתה רואה, הבחור לא מזיע אפילו, לא מזיז, לא מסתכל ימינה, שמאלה, במרות, סיבובים מדויקים, הכל פיקס. בלי להתאמץ. אז קודם כל אני מאוד מזיע במופע הזה. אבל כן, יש משהו ב... באמת הרבה של טיסה שגורמות לך להרגיש מאוד נוח על הבמה. אני תמיד אומר שהמקום שאני הכי מרגיש בו נוח זה בבית כמובן. ושל כולם אחרי זה המכונית, אז אצלי זה הבמה ואחרי זה המכונית. אני מאוד מרגיש נוח, כמעט כמו בבית על הבמה. באמת? נגיד, אתה לא בתסמונות איינשטיין, עזבו אותי, תנו לי יושב בבית. להוציא תקליטים ולא להופיע? לא, לגמרי לא. אני חושב ש... סינטרה אמר, פרנק סינטרה אמר את המשפט, אני חושב, הכי חשוב במקצוע. הוא אמר, שיר זה בעצם אמצעי להעביר אישיות. בסוף זה הפגישה שלך עם הקהל. ושם זה בעצם המטרה העיקרית. של לעשות מוזיקה. אין דבר יותר מרגש מפגישה עם קהל. אותי זה מרתיק ממש. תגיד, שאלה, הבנות עוד מציעות הצעות? אף פעם לא הציעו. הלאס, אני שמעתי עליך סיפורים, לא סתם אני מעריץ אותך. שמעתי עליך סיפורים טובים. כן, יש כאלה, יש כאלה שהולכים איתי הרבה מאוד שנים. יש כאלה שזה קטע מאוד, זה גם קטע מראה. אני מכיר, בקהל יש כמה פרצופים שבאים כמעט לכל הופעה. ואני מכיר אותם מגיל 12 וגיל 4, שהיו באים לא פעמים מהרועים, ואני מכיר,
כמה שבאו מגיל מאוד... בנות ובנים? גם וגם. אוקיי. גם וגם. וממש, 40 שנה, 30 שנה, באים כל הופעות. אנחנו עכשיו בעיצומן של כל מסיבות הסיום. הידעת שאחד השירים הכי פופולריים במסיבות סיום זה השיר הזה. שמיים, באמת. אתה יודע שאני, אני לא יודע, השיר הזה הוא אחד השירים היחידים שכתבתי שאני, בכל פעם שאני שומע אותי, אתה משמיע אותו עכשיו, אני מקבל צמרמורת. לא מזמן שלחו לי ביצוע של ילדים ששרו את זה בטקס יום הזיכרון בכפר סבא. נכנס היוטיוב, אז תוכל למצוא את זה. כל כך מרגש הם עשו את זה. הם שרו את זה כל כך יפה. זה פשוט עשה לי, באמת, נחת בלתי רגיל. לי זכור הביצוע שלך עם ילדי בית הספר למוזיקה. זה גם ריגש וגם סימן את סוף העונה, אתה יודע. בכלל, זה היה שמחה כפולה. טוב, אנחנו יכולים להמשיך ככה לדסקס עד הערב לדעתי, אז אולי קצת ננגן את קפה עם ברטה ונזכיר למאזינים שלנו ש... מתי זה המופע? המופע בשני באוגוסט בזאפה תל אביב, זה מופע השקה רשמי, כל השאר בו מצטרת לפני. אבל בוא, אתה יודע מה, אני מתחייב לך שכשאלבום יצא ותרצה אותי לשעתיים במיזוג, אני אבוא. סגור. להתראיין. סגור. אם בכלל תנגן על הגיטרה שלי, אז אני... זהו, כאילו, קרש בום בנג, זהו. זהו, זה פה נגמר, כאילו, פה... אני אשיר לך, אני מציע לך את השיר שאני כותב כרגע, ואני רוצה להוציא אותו אחרי החגים. איזה חגים? סליחה שפספסתי, איפה חגים? עכשיו יוצא אלבום, נכון? האלבום הזה יצא בקיץ. אוקיי. אז אני כבר התחלתי להקליט כמה דברים חדשים. איזה כיף שאתה כאילו עם מרץ. כן, אני עם אדרנלין, כן, אז מה שקורה לי כרגע להכניס לי המון אדרנלין. זה יופי, איזה יופי. זה עשייה, ואני כותב הרבה. איזה יופי, איזה יופי. אז תישאר עם האנרגיות האלה, אנחנו בעד. יורם, שמחתי שדיברנו. כן, גם אני, ואני ניפגש באוגוסט. אני אשמח מאוד. סגור העניין, מה זאת אומרת? אנחנו שני באוגוסט. יגאל בשן, תודה, כבוד. ביי, יורם. ביי, גם לי. ביי, ביי. מילה של ברטה זאת מילה אני הולך אל ברטה פעם בשנה ובינתיים שום דבר לא השתנה אושרית? אושרית? כן. תגידי, זה אני בסדר, זה בסדר שאני אף ככה עליג על בשן או שאני רוצה להבין רגע? שמה? שאני אף ככה עליג על בשן. אני ממש אף עליו. אני לא צוחק. אתה אף עליו? אני אף עליו, כן, עדיין. אני רואה שאתם חברים טובים, מדברים יום יום. לא, מעבר לזה, הוא מסמן עבורי, את יודעת, אוף, זה כל כך הרבה דברים, הייתי ילד כזה פיצי... אייקון של ילדות. מן, והייתי ילד פיצי, פוזל כזה, מנגן גיטרה וסיוון, ואין, זה כאילו... אחרי כמה הצעות קטנות פתאום תרגיש נפלא תהיה לך שמחה גדולה מילה שבטה זאת מילה